אחד הסיפורים האלה מגיע אלינו ממושב אחי סמך בשפלה. מצטרפת אלינו עכשיו שרונה שמקה. שלום שרונה. בוקר טוב. כן, צריך להגיד, אנחנו מדברים איתך מסוכת האבלים. את איבדת את בעלך, את אברהם, וגם גיסך וחמך נפטרו כתוצאה מהמחלה הקשה הזאת. אז כמובן, בפתח הדברים, אנחנו רוצים להביע את השתתפותנו בצערך. תודה רבה. איבדת שלושה בני משפחה, קרובים אלייך מאוד, בעלך. מתי בעצם הסיפור הזה מתחיל? הסיפור הזה בעצם מתחיל לפני חודש, חודש וקצת. חמי הגיע יום אחד, חזר מהסליחות, ואחרי כמה ימים הבנו שהוא לא מרגיש טוב, חולה, עדיין לא הבנו שזה קורונה. ומשם זה הכל ידרדר. וסליח אז הגיע לפה לבקר את אביו, ובעלי נדבק. זה מושב שכולם ביחד, כולם גרים אחד ליד השני, יש פה כבוד למשפחה, יש פה כבוד להורים. בעלי עובד במושב, באותו רפתן, וככה כולם נדבקו. כן. אחד מהשני. היו לאברהם בעיקר ולאחיו מחלות רקע, או שזה תפס אותם כשהם בריאים במצב גופני טוב? זה תפס אותם לגמרי בריאים, סקרת קטנה ממש מטופלת לשניהם, לשלושתם בעצם, אבל זה הפתיע את כולנו. זה... לא ידענו שזה יגיע למצב כזה בכלל. חשבנו שפעת קטנה, כמו שאומרים בתקשורת. האמת שאנחנו משתדלים לא להגיד שזאת שפעת קטנה, ממש לא. אבל עכשיו, כשאנשים שומעים אותך עכשיו, מה את רוצה להגיד לאותם אנשים? מה אני רוצה להגיד להם? אני רוצה לומר להם, באמת, כמו שאמרת, שזה לא שפעת, ממש לא שפעת. אפשר למות מזה. אני איבדתי שלושה יקרים מהמשפחה. ומה אני יכולה עוד להגיד? אני איבדתי את, את מיטב הטובים שבחבורה, שבמשפחה. שרון, אנחנו לא. מבינים שזה טרי, אבל איך את מתמודדת באופן אישי עם, עם אובדן כזה? אני עדיין לא מעכלת. אני רק לפני... כמה ימים קמנו מהשיבה, ושגם לא הייתה שיבה, כי נכנס החג. אני והבנות לא מעכלות. אני עדיין מגיעה לפה, למושב, למקום העבודה של בעלי, למקום מגוריי של חמי. אנחנו עדיין לא מעכלות. זה... אבל זה עדיין לישון עם בכי ולקום בבכי. פשוט לא מתעכל, לא מתעכל. את לא מצליחה להקל את זה, ואנחנו מצליחים להבין. כמה צריך להיזהר עכשיו כששוב, יש לך כאן את הבמה להטריע לצערנו, לצערך, מהמקום הטרגי האישי, אבל מה אנשים היום שאת רואה אותם נפגשים והולכים לבני המשפחות שלהם, מה המסר שלך? להגיד להם, תשמרו על היקירים שלכם. לא להגיד לי, זה לא יקרה. אם לי זה קרה שלוש פעמים, זהרו. לא ללכת לבקר בני משפחה? שמירת מרחק. בוודאי שלא, אני לא ראיתי את אמא שלי. אני כבר לא זוכרת כמה חודשים טובים. גם ללוויה לא הרשיתי לה להגיע. אני מפחדת עליה, מפחדת על כל היקרים לי מסביב. אם היית יודעת אז, לפני כמה שבועות, את מה שאת יודעת היום, היית אומרת לאברהם, אברהם, אל תלך לבקר את אבא? זה לא לבקר את אבא, הוא... הרפת נמצאת במושב היכן שחמי נמצא וגר. הוא כל יום איתו. כנראה שהווירוס הזה בא משהו מבחוץ. אוקיי, שרונה, אנחנו... לא לבקר, הוא כל יום איתו. אנחנו שוב רוצים כמובן להשתתף בצערך, בצער הבנות, המשפחה. תודה שדיברת איתנו למרות הצער הכבד שלך. תודה רבה.